אוקיי, אז שאלות מהפייסבוק. שאלה 2ב, נתוני המשוואה z מינוס 2 בשלישית שווה 1. אז z מינוס 2 בשלישית שווה 1. לפתור ולחשב את הסכום של שורשי המשוואה. אוקיי, אז בואו נתחיל מזה שאנחנו רוצים להוציא שורש שלישי מהמספר 1. נכון? יש לנו משהו בשלישית שווה 1, אנחנו רוצים להוציא שור 3. אז ההצגה הפולארית של 1, 1 נמצא פה, כן? אז ה-R הוא 1, התטא היא 0 מעלות. אפשר גם לעשות בזה לפי הנוסחאות. R זה X בריבוע ועוד Y בריבוע שורש. במקרה שלנו, 1 זה 1 ועוד 0i. אז X בריבוע זה 1 בריבוע ועוד 0 בריבוע. שורש שווה 1, ותטא זה שיפט טנגנס של 0 מעלות, של שיפט טנגנס של 0 חלקי 1, ושיפט טנגנס של 0 זה 0 מעלות. אז אנחנו רוצים להוציא שורש 3 מ-1 קוסינוס i סינוס 0 מעלות, שזה פשוט קוסינוס i סינוס 0 מעלות. בסדר? אז שורש שלישי של קוסינוס i סינוס 0 מעלות זה שורש שלישי של 1, כי ה-r הוא 1, שזה בעצם אומר לא להכפיל בכלום, כפול קוסינוס i סינוס 0 ועוד 360 מעלות k נחלק ל-3, כש-k זה 0, 1, 2. אז נקבל 1 כפול קוסינוס i סינוס 120 מעלות k, כש-k זה 0, 1, 2, זאת אומרת z 0, כשמציבים k שווה 0, מקבלים קוסינוס i סינוס 0, שזה 1. כשמציבים k שווה 1, מקבלים קוסינוס i סינוס 120 מעלות. וכשמציבים z שווה 2, מקבלים k שווה 2, מקבלים ש-z 2, זה קוסינוס i סינוס 240 מעלות. אם רוצים אפשר להעביר להצגה קרטזית, מה אז מקבלים 1, כן, זה 1 כפול קוסינוס 0 מעלות ועוד i סינוס 0, שזה פשוט 1. קוסינוס i סינוס 120 זה 1 כפול קוסינוס 120 ועוד i סינוס 120. אז קוסינוס 120 זה כמו קוסינוס 60 רק במינוס, אז מינוס חצי ועוד שורש 3 חלקי 2i. כי הסינוס של 120 הוא חיובי. אתם כמובן יכולים לעשות את זה במחשבון. קוסינוס סינוס 240 זה 1, קוסינוס 240 מעלות, ועוד i סינוס 240 מעלות. כן, שזה מינוס חצי, מינוס שורש 3 חלקי 2i. אז אם אני שואלים מה הסכום של שלושת השורשים, אז 1, מינוס חצי ועוד שורש 3 חלקי 2i, מינוס חצי פחות שורש 3 חלקי 2i, השורש 3 חלקי 2i מצטמצם, וגם ה-1 מצטמצם עם המינוס והמינוס חצי, לכן סכום השורשים ועוד z2 הוא 0. מה עוד שואלים? זהו. בסדר? אז זה שאלה 2א. בואו נראה מה עוד. ארבע בית. הסכום של מה זה ארבע בית? נתונה סדרה הנדסית אינסופית מתכנסת שריבוע הסכום הוא 8. זאת אומרת, יש לי את הסכום של הסדרה. כן, זה סדרה הנדסית אינסופית, נכון? אז סדרה הנדסית אינסופית, איך היא נראית? היא נראית ככה. בשלישית, סליחה על הקיום המוזר, וכולי. זאת הסדרה המקורית. סכום של סדרה הנדסית אינסופית זה A1 חלקי 1 מינוס Q. ומה אומרים לנו? אומרים לנו בסדרה שלנו שהסכום בריבוע, אם אני אקח את הסכום הזה ואני אעלה אותו בריבוע, כן, הריבוע של הסכום. אני לוקחת את הסכום, אני מלא אותו בריבוע, ואני מקבלת 8. איפה יש לנו צבעים?
כן, אז אם אני מעלה את זה בריבוע, אני מקבלת 8. מצד שני, אומרים שסכום ריבועי האיברים זה משהו אחר. לוקחים לא את הסדרה המקורית, אלא את האיברים שלה בריבוע, שזה אומר A1 בריבוע, A1Q בריבוע, A1Q בריבוע בריבוע, A1Q בשלישית בריבוע. מקבלים סדרה חדשה שהאיבר הראשון שלה זה A1 בריבוע, האיבר השני שלה זה A1 בריבוע Q בריבוע, האיבר השלישי שלה זה A1 בריבוע Q ברביעית, האיבר הרביעי שלה זה A1 בריבוע Q בשישית וכולי. אז האיבר הראשון של הסדרה החדשה הוא A1 בריבוע, כש-A1 זה האיבר הראשון של הסדרה המקורית, וה-Q של הסדרה החדשה זה Q בריבוע של הסדרה המקורית, כן? כי אם תעשו איבר אחד חלקי זה שלפניו, תקבלו Q בריבוע. עכשיו, מה אומרים לנו על הסכום של הסדרה החדשה? הסכום של הסדרה, של ריבועי האיברים של הסדרה הקודמת, שזה הסדרה החדשה, סכום הסדרה החדשה הוא 4. זאת אומרת, מה זה סכום הסדרה החדשה? זה ה-A1 של הסדרה החדשה, לחלק ל-1 מינוס ה-Q של הסדרה החדשה. מה זה ה-A1 של הסדרה החדשה? זה A1 בריבוע של הסדרה המקורית. איפה השחור? כל הסיפור הזה. אוקיי, אז יש לנו A1 בריבוע חלקי 1 מינוס Q בריבוע, כש-Q זה של הסדרה המקורית. וזה אומרים לנו שווה ל-4, נכון? כן, אז יש לי שתי משוואות, תכלס, בשני נעלמים, זאת וזאת. וכדי לא בעצם, כן, אני פשוט מחלק אותם אחד בשנייה, אז בואו נחלק אותם אחד בשנייה. מה המשוואה הראשונה? A1 בריבוע, לחלק ל-1 מינוס Q, כל זה בריבוע, לחלק ל-A1 בריבוע, חלקי 1 מינוס Q בריבוע. זה שווה ל-8 חלקי 4, שזה 2. ועכשיו החלק הכיפי, נכון? החלק של הצמצומים. אז בואו נצמצם את A1 בריבוע. אפשר עוד לצמצם את 1 מינוס Q בריבוע זה 1 פלוס Q כפול 1 מינוס Q. אז 1 מינוס Q, 1 אפשר לצמצם... אפשר לצמצם, נשארים, עם מה נשארנו? נשארנו עם 1 פלוס Q שעולה למונה, לחלק ל-1 מינוס Q שיורד למחנה. זאת אומרת, נשארנו עם... אחד פלוס Q חלקי 1 מינוס Q ששווה ל-2. זהו, כן, אני מניחה שרצו את ה-Q של הסדרה, בואו נעשה את זה כבר עד הסוף. 1 פלוס Q שווה ל-2 מינוס 2Q, 2Q עובר אגף, אז 3Q שווה ל-1, ו-Q שווה לשליש, בסדר? אז זהו, נכון, רצו את Q לדעתי. בסדר, אז אם יש עוד שאלות, אתם כמובן מוזמנים לשאול.